תואר ראשון לחינוך והוראה לגיל הרך. גן חובה זה השלב שבו הילד יוצר ומשחק לפני יציאה לבית הספר. אצלנו בגן המשחק הוא חווייתי מצד אחד ועם מוכנות מלאה מצד שני. מוכנות לימודית, מוטורית, רגשית וחברתית, כשהדגש הוא לאינטראקציה בונה בין הילדים. אני מאמינה שכל ילד הוא שתיל קטן, כל אחד של עץ אחר, פרי אחר, בגודל ובתפקיד אחר. אבל כל אחד זקוק לטיפוח והשקיה, ניקוש עם המון השקעה ותשומת לב, כדי שיגדל להיות עץ פורח עושה פירות עם המון כוח, עם שורשים עמוקים ויציבים. אני רואה בילדים עולם מלא. זו השליחות שלי, ואני אוהבת...